תשתלב איתה מלי. שנייה, איזה תחפושת יפה. תודה. מה איתי, אני לא התחפשתי יפה? דקה, אורן. בוא שמח. אין לך אור באוטו? לי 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 מה המצב? בעיקר המצב רוח. הוא ישמח, הוא ישמח, מה אתה בא? הוא יותר גבוה. הוא יותר גבוה. וואלה, שלוש שנים. רק רציתי לראות שאני יכול לעבור. חכוי.